אנחנו כאנשים, והנה זה קורה. אני לא מייצג אף אחד, לא קהילה, לא יוצאים לשאלה, לא שום דבר. החלטתי לשרוף את התפילין שלי, תפילין של יד, תפילין של ראש, בתור מחאה על הכפייה הדתית ששולטת כאן במדינה, ושמנצלת את הסמלים האלה שאיחדו אותנו בעבר כקהילה, לכפות עלינו את החיים שלנו כיום. כן אנשים, יש בעיה פה למישהו? שואל אתכם, יש פה בעיה למישהו? היי אנשים, מה קורה? בדיוק סיימתי לארגן את הארון. אם אתם יודעים או לא יודעים, אני עוזב את הדירה שלי בגלל כל הבלגן שהיה לי פה, שרפו לי את האופנוע, הגיעו לי כאן אנשים לבית, וכל הזמן שאני יורד, אנשים חכים לי, אני חוזר, אנשים חכים לי. קיצור, כבר כולם יודעים שאני גר פה, וגם אני וגם השכנים שלי, מה זה מסכנים לי? קיצור, לא טוב שאני חי פה. הנה המזוודה, סיימתי להתארגן, אגב, פה שרפתי את התפילין מאחורי הספה הזאת, וזה בני ברק, פה גדלתי. אבל לא משנה, למה אני מדבר איתכם? תראו מה גיליתי פה בה. זה היה לי בארון סידור וחומש. זה הספר, זה התורה. ממנו אתם שואבים את כל השנאה, הרוע, הגואליות. ממנו, זה הספר שבעצם בגללו חוויתי גיהנום מאז שהעזתי לבטא את עצמי ודעתי על הדעת המחורבנת שלכם. זה הספר שבו כתוב ובעיקרא י"ח כ"ב ועת זכר לא תשכב משכבי אישה תועבי. מי תועבה? הספר הזה כולו תועבה. אם הייתי יכול לקרוא את זה בצורה אחת, זה תועבה. העמוד הזה ממנו אתם שואבים את החרא שלכם, ובגללו כל הרבנים מעיזים להגיד נגד הקהילה הלהט"בית. הנה, זה רק דף. תפסיקו לסגוד לספר הזה. הספר הזה בגללו אני חווה אלימות. בגלל הספר הזה הייתי צריך להיפרד מהכלב שלי. בגלל הספר הזה אני חווה אלימות יומיומית. אני חווה אלימות בטלפון, במציאות, בתגובות, בטוקבקים. למה? חתיכת ספר. ספר שכתבו אותו אנשים פרימיטיביים, חולנים, שרצו לשלוט בכם. הנה, זה כלום. ועכשיו אני אעבור למקום בטוח יותר. ממנו לא תוכלו לפגוע בי. אבל תמיד תזכרו שזה רק ספר שאפשר לקרוא אותו ולעשות ממנו דפים כמו כל דף אחר. תפסיקו לכפות את הדעה שלכם על אחרים. יש אנשים כמוני שלא מאמינים במה שאתם מאמינים. אני לא מאמין שאני עושה את זה, אבל כנראה שהגיע הזמן.
היי, אני דניאל אמרם. אני זה ששרפתי את התפילין לפני כמה חודשים. אני זה שפעלתי הרבה נגד הדת ונגד יהודים בארץ ובעולם. אני רוצה דרך אותו מקום שבו פעלתי כך לבוא ולהגיד, טעיתי. עשיתי את מה שעשיתי ואני מתחרט על זה. אני רוצה להביע חרטה עמוקה ולבקש מכם סליחה, מכל מי שנפגע מזה, מכל האנשים שלא היו אמורים להיפגע ונפגעו, מההורים שלי, האנשים שהיו קרובים אליי ויהיו קרובים אליי, בין אם אני ארצה ובין אם אני לא ארצה, עד יום מותי. ומותי יום מותם. ואני כל כך כל כך מצטער על זה. בדרך אגב, by the way, אני רוצה להגיד לכם איך זה קרה. בתקופה האחרונה החלטתי לעשות סטופ לכל הדברים האלה והמלחמות האלו, ואיכשהו התגלגלתי למקום דתי. במקום הדתי הזה ידעו על כל מה שעשיתי, ובכל זאת החליטו לדחוק את זה, להסתיר את זה, ולבוא ולהתייחס אליה בצורה הטובה ביותר. הייתי במקום הזה תקופה מאוד ארוכה, ובסוף של לא האמנתי שלא מזהים אותי, אבל בסוף התברר לי שהם זיהו אותי, אבל החליטו להסתיר את זה ולהתייחס אליה בצורה הטובה ביותר. הקפה הזאת נתנה לי להבין שפעלתי בצורה לא נכונה. הדרך שבה התנהלתי הייתה מעוותת ופוגנית ולא נכונה בעליל. זה לא משנה הרמה הדתית שלי, אם בכלל, זה משנה האישיות והדרך שבה נהגתי. ולכן אני רוצה באמת להביע חרטה עמוקה דרך אותו מקום, דרך אותו מקום שבו פעלתי נגד באגרסיביות, בכוחניות. בו אני רוצה לבקש סליחה. תבינו אותי, תקבלו אותי. הלוואי. ביי. אחרי זה היה כל מיני סרטונים ודברים כאלו שפגעו בדעת וביהדות, והיום אני מתחרט על זה ורוצה לנצל את הבמה הזאת ולבקש סליחה מבורא עולם ומכולם פה ומהאנשים שצפו בזה וכל האנשים שנפגעו מהדבר הזה. הייתי תקופה מאוד ארוכה, כאילו, כשהגעתי לכאן, היה לי איזושהי, שהבנתי כבר שאני נמצא בטעות ואני עושה את זה, אני צריך להתחרט על זה, אבל לא היה לי את האפשרות לבוא ולהגיד את זה. ופה היה לי את הרב רונן ואת ליאור שלקחו אותי ונתנו לי את הכוח לעשות את זה. אז כל הזכות הזאת מיועדת להם. נצא את הבמה הזאת, לקחת ציצית ולברך שהחיינו. להיות צדיק תמיד חכם אמיתי ולקדש את שמו של בורא עולם בעולם.